לרחבה, מה שהוא צריך להיות, מה שהוא צריך לעשות, להיות ברחבה, ושעשו לו את העבודה השחורה בצדדים. הנה הכדור מטייל, הנה קאינדה! הנה שער מצמק! 3-1, דקה 82. קאינדה קובע 3-1. כדור עומק של ברניסלב יובנוביץ' וקיאנסקאנס לא יכול לעצור אותו. איזה סיבוב ואיזה שער קל. איזה בעיטה, יש לו רגל, יש לו גוף, יש לו נפח. הוא יודע להכניס את הרגל נכון. הייתה שם עמדת נבדל, מלי שלו. קו ישר.